שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות הגרפיקה אחד על אחד, לימודי תעודה של מעצבים, גרפים, גרפיקאים וכמובן לימודי תוכנה. המורה יכול להתחבר לתוכנת הגרפיקה שברשותכם ולעבוד אתכם אחד על אחד אונליין. צרו איתנו קשר מידע וזה מעניין אתכם, יש לכם קישור מתחת לסרטון, או אם אתם באתר אתם מוזמנים לצרו איתנו בצור קשר. אז בואו נתחיל, יש לנו כאן טקסט, בואו נראה מה אני עשיתי כאן. המטרה שלנו באמת זה לעשות איזושהי מניפולציה על ידי שימוש בפקודות בתוכנת הפוטושופ. אני אתחיל את הכל מההתחלה. הסרטון הזה לא מתאים לאנשים שלא יודעים נושא או שניים בתוכנת הגרפיקה פוטושופ. אז בואו נתחיל, אני מתחיל לכתוב כאן, אני אעשה פה כמה מילים, ואני אגדיל את זה שיהיה מאוד גדול, אני אעשה כאן קוטרול ו-T, ואני מגדיל את זה כמה שיותר גדול. בזמן ההגדלה אני מחזיק את מקש השיפט, כדי שישמור לנו על פרופורציות. בואו נגדיל את זה עוד קצת. לאחר מכן אני פותח לי כאן בחלון השכבות שהבאתי אותו דרך הווינדוז, אני פותח לי כאן שכבה. בשכבה הזאת אני הולך ומצייר לי כאן עיגול, בואו נעשה כאן עיגול, אני מחזיק את מקש השיפט, כדי שייתן לי כמה בחירות בבת אחת, בואו נעשה כאן עוד עם שיפט, שיפט, בואו נעלי כאן כמה עיגולים, זה לא משנה, אתם יכולים לעשות גם ריבועים או כל צורה אחרת שאתם רק רוצים. ואני עושה פה מכה שימני, פיל, אני כאן אתן כאן צבע, בואו ניקח משהו כזה ידידותי, ורדרד, ולאחר מכן מה שאני עושה, אני מחליף את הסדר של השכבות, שכבת הטקסט תהיה מעל, בואו נשים את חלון הלרז כאן שלא יפריע לאף אחד, שכבת הטקסט אמורה להיות מתחת והעיגולים שלי אמורים להיות מעל. אני אבטל פה שנייה אחת את הלר השחור ואני אבוא כאן לחלון השכבות, יש לכם כאן FX. אני אבוא, אני אתן כאן איזושהי הצללה הכי בסיסית, הכי פשוטה שיכולה להיות, דרופ שיידר הוא שחור, אני התבלבלתי כי אני לא הייתי לחוץ על שכבת העיגולים. נבוא לכאן, נעשה כאן דרופ שיידר. נכנסנו אוטומטית קצת ספרד, קצת סייז, לא יותר מדי, לא להישאר את זה על הערכים של 0, לתת לו קצת הבלטה. פה אנחנו הולכים לבחור גם צבע אחר אם אנחנו רוצים, אבל אנחנו נשאר על שחור, נגיד לו כאן אוקיי ואוקיי. אז אנחנו כאן כבר לקראת סיום, יש לנו כאן את העיגולים, יש לנו כאן את הטקסט, בואו נעלה את שכבת השחור מתחת, שנוכל לראות את הדברים האלה. המטרה שלנו שהעיגולים ייכנסו לתוך שכבת הטקסט פנימה. מה שאני עושה, אני עומד על הלר 3, מכה שימני, ואני אומר לו כאן Create Clipping Mask. מה שיקרה, השכבה תיכנס לנו ישירות לתוך תיבת הטקסט, לאחר מכן אני אגיד לו כאן Select ו-Deselect, אנחנו נוכל לראות שזה מה שקיבלנו. מה שקרה כאן זה תחימה של העיגולים בתוך ה... תיבת טקסט, אני עדיין יכול בשלב הזה לשחק עם כל מה שקורה כאן, אני אעבור לכלי המוב, אני אגע בעיגולים, נוכל לראות איך הם נמצאים בתוך הגרפיקה, אנחנו נשאיר את זה ככה, נעשה לו קוטרול 0, ומפה נעשה לנו עוד משהו חמוד וקטן, אם אנחנו כבר כאן, נעשה לו כאן איזשהו אפקט נוסף, אני אקח את שני השכבות שלי, אני אסמן עם קוטרול, בחרתי את שניהם, אני אעשה כאן מכה שימני ואני אגיד לו כאן מרד של לייר. מה שהוא יצר זה איחוד של העיגולים עם שכבת הטקסט שלא נוכל לגעת בכלום, כאילו זו שכבה אחת פשוטה, מקובעת, שתאפשר לי לעשות כאן עוד כל מיני דברים. אני אקח את זה, אני אשכפל אותו, אני אלך ואני אגיד לו כאן Edit, Transform ואני אגיד לו כאן Flip Vertical, נרים אותו קצת עם קליעה. מחצי במקלדת שלי, נשים אותו עוד טיפה פה, אני יכול לבוא ולשחק עם האופסיטי שלי, כדי לקבל באמת את ההצללה הזאת, או אם אני נשאר פה, אני יכול לבוא לעשות כאן איזשהו עיגול, לסמן את האזור הזה שתחמתי, מכה שאם אני פדר ענקי, ניתן לו כאן 100, דליט, כמה דליטים במקלדת, והנה אנחנו קיבלנו את מה שרציתי. זהו, מקווה מאוד שנהנתם בסרטון של סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם מוזמנים להיכנס, יש לכם מתחת לקישור אין ספור סרטונים, טיפים, טריקים בעמוד לימודי פוטושופ שלנו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולשוחח עם אחד מיועצי הלימוד שלנו בטלפון הזה, או לשלוח לנו טופס של צור קשר באתר. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין, להתראות.
שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד, לימודים מהבית, עם מורים שמתחברים אליכם למחשב, הלימודים הם לימודי תעודה של מעצבים גרפיים, או לימודי תוכנות בלבד. מה שאני בעצם הולך להראות לכם, איך עשיתי את האפקט הזה, משהו שלא אמור לקחת יותר מדי זמן, אז בואו נתחיל. ניקח את כל זה, אני אשים את זה כאן בצד שמאל למטה, ונתחיל. אני עובד פה על כמה חלונות, אחרי יש לי את חלון הסוואצ'ס שאני עובד עליו, יש לי את חלון הסימבולס, והדברים פה באמת מתאימים לאנשים שקצת יודעים אילוסטרטור, ומי שלא יודע אילוסטרטור, אז אני אנסה להסביר את זה ממש לאט לאט, כדי שאתם תוכלו לעבוד על זה. כמובן, את האפקט הזה אפשר לעשות בהרבה הרבה וריאציות, אבל אנחנו נעשה את זה הכי פשוט והכי מהיר. אז אני עושה כאן איזשהו מלבן, את המלבן הבאתי מפה, עם החץ השחור אני עומד על זה ואני משכפל אותו Alt ותוך כדי Shift, שוב פעם Alt ותוך כדי Shift, כל פעם כדי באמת לשכפל אותו בקו ישר, יש לנו פה 2, 4, 6, 7, בואו נעשה עוד אחד שכפול, ולאחר מכן את כל זה, אני אקטין אותו אפילו טיפה, אני אקבץ אותו כזה, ויגרור אותו כמו שהוא לחלון הסימבול. אני קיבלתי פה חלון מסוים, אז אני אומר לו כאן, אוקיי, לא מעניין אותי מה שיש שם. הוא אומר שהוא מכניס לכם את זה בתור אלמנט. עכשיו, את חלון הסימבול, את הסוואצ'ס, את כולם אני מביא מהווינדוס, ווינדוס סוואצ'ס, ווינדוס סימבול, סטרוק, כל חלון שאתם רק רוצים. ממש בצורה פשוטה וקלה. עכשיו, מה שנשאר לי זה התחיל לעבוד על העיגול. אז אני עושה לי כאן עיגול, ואני אומר לו כאן שחור לבן, אתם יכולים פה את הסטרוק שלכם לבטל. אני מרים את הסטרוק כלפי מעלה ואומר לו, נן, זה מאוד חשוב בתרגיל כדי להצליח. פה ניתן לו כאן איזשהו צבע אחר בפיל, אני לחצתי כאן על הפיל. כלומר, אם הסטרוק יהיה לו צבע, האפקט בעצם לא יתבצע כמו שאני מראה לכם עכשיו. אז אם אתם לא יודעים, תעצרו את הסרטון, תבטלו את הסטרוק ותחזרו לאילוסטרייטור. עכשיו, מה שאני בעצם רוצה לעשות, אז את החלק הזה בעצם לחתוך, אני אסמן אותו כאן, אני אעשה לו כאן delete, ואת כל זה אני בוחר שוב פעם, הולך כאן לאפקט, הולך כאן ל-3D, ופה אני אומר לו כאן revolve. עכשיו, אוטומטית, יש לכם כאן את ה-preview כדי לראות מה קורה, אתם לא חייבים להדליק את זה עכשיו אם אתם רוצים שהדברים יעבדו לכם מהר, תלת ממד לוקח המון המון כוח מהמחשב, אני הולך כאן למאפ ארט, וכאן אני שואב באחד מתוך אחד את העיצוב שהכנסתי קודם מהקטגוריה של הסימבול. אני בא לפה ובוחר לי פה את המלבנים שלי, אני אומר לו כאן אוקיי, אבל לפני כן אני רוצה להגדיל אותו קצת שיגדל לי על כל הקטע הזה, נראה לי שזה מספיק. לא כאן, אוקיי. עכשיו, מה שנשאר לי באמת לעשות כאן פריוויו כדי לראות את מה שקיבלנו. עכשיו. לפני שאני מאשר את החלון, אני רוצה לקבל פה את הזווית שאני יצרתי קודם, אז אתם באים לפה ופשוט מסובבים אותו קצת. אתם מקבלים את הסיבוב הזה. ולאחר מכן אני אומר לו כאן, אוקיי. שוב פעם, כל העבודה הייתה עם החץ השחור להקטין להגדיל, ועם החץ הלבן אני מחקתי את הנקודה, אני אסמן את זה שוב פעם, אני בא לנקודה, רק כדי להראות לכם איך קיבלתי את העיגול, אני יכול לעשות את זה delete פה, נעשה control z, אפשר לסמן את הנקודה פה delete, אם אתם לא רואים את הנקודה, תסמנו את הכל ותראו את הנקודות שלכם. עכשיו, עשיתי delete. מה שאני בעצם רוצה לעשות, לפרק את הגרפיקה, כי הרגע הגרפיקה מוגדרת כגרפיקה עם אפקט. מה שנשאר לי זה באמת לפרק אותה. אז אני עושה לו כאן object, ואני הולך כאן ל-expand appearance. ו... אנגרופים, מכה שמן עשיתי לו אנגרופ, פה אני מתחיל להזיז את זה, יש לי פה את הקטגוריה הזאת, ומה שנשאר לי, אנחנו צריכים להעיף פה את הדברים האלה. שוב פעם אני אסמן את זה ואני אגיד לו כאן מכה שמן ריליז קליפינג מסק. אז מה שאני מקבל זה את הדבר הזה לבד, וגם את זה אני אגיד לו פה מכה שמן ריליז קליפינג מסק, ואני מקבל את זה. את האזור הזה אני מסמן עם החץ השחור ודליט, ואת האזור הזה, למרות שזה יפה להשאיר את זה ככה ובבבא מי שרוצה, אבל אנחנו לא רוצים את זה. עכשיו, מה שנשאר לי, אני שם את זה על זה, ואנחנו רואים בעצם כבר שקיבלנו איזשהו משהו. אז בואו ניתן לזה כאן צבעים. אני פה בפיל, אם אני אלחץ את כאן על הפיל, ואני אתן לו צבע, רוב הסיכויים שהוא יחסה לכם כמעט את הכל, ואם הוא לא חיסה, אז הכל בסדר. גם פה אני אסמן את זה הפיל למעלה, ואני אתן לו צבע, והוא לא חיסה את הכל. במידה, ובצלכם בתרגיל, קורה שהוא מכסה את הכל, עם החץ הלבן אתם יכולים לבחור ולתת להם צבע, איזה שאתם רק רוצים. בואו ניקח פה את כל הגרפיקה, הנה יש לנו פה איזשהו עיגול שאנחנו לא רוצים אותו, ניקח פה את הגרפיקה, ניתן לה נגיד את הצבע הזה,
ניקח את הגרפיקה הזאת, נשים אותה כאן, ניתן לה גם כן את החום הזה. ואנחנו רוצים עכשיו למרכז את האלמנטים, אנחנו יכולים לראות פה שהדברים לא יושבים כמו שצריך. מה שנשאר לי, יש לכם פה חלון, אם אתם מסמנים את זה, אתם יכולים לראות את זה כאן למעלה, ואם לא, יש לכם חלון שנקרא Windows ו-Align. החלון הזה, מה שהוא עושה, הוא ממרכז לכם, יש לכם את זה גם פה למעלה. אז אני מסמן את הכל עם החץ השחור, ואני לוחץ אייקון 2 כדי לקבל סנטר, ואייקון 5 כדי שיסנטר לי אותו. ואנחנו קיבלנו את זה. עכשיו אני יכול לבוא לפה, לשחק איתו ככה שישב לי כאן, או איך שאתם רק רוצים. אנחנו רואים שיש כאן בעיות בגרפיקה, הדברים האלה כאן לא סגורים, אז מה שנשאר לי באמת זה לעשות לזה איזה עוד ריטוש, ליטוש, לא יודע איך תקראו לזה. אני יכול לבוא לכאן ופשוט לעשות כאן משיכה של האזור הזה לאזור הזה, עד לפה, וגם את המשיכה מפה לפה. כל זה היה מחץ הלבן, לסתום אותו, וגם את זה לכאן. וגם את האזורים האלה, אני יכול לקחת את זה, לשים אותו כאן, וגם את האזור הזה אפשר לגרור, לשים אותו פה, בואו נעשה קוטרול 0, נראה איך הדברים יושבים, נראה לי סבבה, יש לי פה עוד אזור אחד קטן, בואו ניקח גם את האזור הזה, נסמן אותו, נשים אותו כאן, יש דברים שפעמים יכולים פה ללכת תוך כדי העבודה, המרכוז היה עם החץ הלבן, הסזה של הסימנים, נקודות. עכשיו אני אקח את זה לפה, נשים לי אותו כאן, נעשה לו כאן את ה-Align, ונראה שהכל בסדר. עכשיו, יש לנו פה עוד קצת להזיז פה ימינה, שמאלה. אני רוצה באמת להרשים ולתת כאן איזשהו עוד איזושהי הצללה קטנה. דרך אגב, אתם יכולים גם את החום הזה שבחרתי פה, לתת לו איזשהו גוון אחר אפילו יותר בהיר, כדי באמת לתת כאן את התחושה שמשהו באמת קורה. אני אסמן את כל זה, אני אתן לו כאן את זה ואת זה. כדי באמת להראות שיש נפח. עכשיו אני רוצה לתת כאן איזושהי הצללה חמודה, אני אעשה לי כאן איזושהי אליפסה, ואני אלך כאן לאפקט, יש לכם כאן בלר, גושן בלר, רק כדי באמת להרשים, פריוויו, כדי לקבל את זה, אפשר להוריד לו כאן את העוצמה שלו, אפשר לעשות לו גם משהו כזה, אוקיי? אפשר גם לבוא ולהחליף לו גם צבע לשחור, ואפשר לסמן את זה, ובאופסיטי שלכם כאן למעלה, להוריד לו קצת את העוצמה. ככה כדי להרשים את הלקוח מדבור או את הלוגו שלכם. באמת שאפשר להגיע למיליון דברים באפקטים של התלת ממד. אתם מוזמנים לצפות באין ספור טיפים, סרטונים מתחת לסרטון יוטיוב, יש לכם קישור בטח, ואם זה באתר אתם מוזמנים באמת להיכנס לעוד קטגוריות. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין עם מורה שמחובר למחשב שלכם ומלמד אתכם בצורה אישית ופרטית את עולם העיצוב גרפי. הלימודים הם לימודי תעודה עם עבודות, תרגילים, מטלות, באמת שתחשבו על העולם הזה בצורה חיובית. אין ספק כדי שכדי להצליח בתחום הזה צריכים באמת לעבוד ולתרגל הרבה את התוכנות כדי להפגין הרבה יצירתיות. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, סולו עיצוב גרפי, ביי ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד אל אחד, אנחנו בית ספר למקצועות העיצוב גרפי ללימודי תעודה. שיטת הלימודים היא אחד אל אחד, עם מורה שמחובר אליכם למחשב, עובד על המחשב שלכם, והכל אחד אל אחד. יש לנו לימודי תעודה של מעצבים גרפיים או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו להראות לכם היום את היכולות של תוכנת אילוסטרייטור, הסרטון הזה מתאים לאנשים שקצת יודעים אילוסטרטור, ואלה שלא יודעים, אני אשדל כמה שיותר להסביר בפרטים, כדי להגיע באמת לעיצוב שהכנתי פה קודם. אז יש לי פה סגנון הכי הכי פשוט שיכול להיות, את האות M, אפשר לעשות את כל האותיות שאפשר, דרך הריבועים, אבל בואו נתחיל. קודם כל אני אחזיר כאן את כל הכלים, ואני בעצם רוצה להזיז את מה שעשיתי, כל מה שעשיתי אני אזיז, שים אותו גם את זה כאן בצד, אנחנו לא צריכים את זה כרגע, וגם את זה. אני הולך פה לכלי הריבועים, ובונה לי איזשהו מלבן. אני עושה את זה עכשיו, זה אמור לצאת כמעט אותו דבר, כי עשיתי את זה קודם. אז אני יוצר לי פה איזשהו מלבן, אני אתן לו כאן שחור לבן, ועם החץ השחור אני יכול להזיז אותו. עכשיו אני רוצה בעצם להעתיק אותו, אני אעשה לו כאן edit copy, ובדיוק לאחר מכן אני אגיד לו כאן object lock selection, שזה לא יזוז לי. לאחר מכן אני אומר לו כאן edit paste in front שהדביק אותו בדיוק על המקום שהעתקתי אותו. ואני בא פה לחץ הלבן, מסמן את שתי הנקודות האלה ומתחיל להזיז אותם עם shift. אפשר להזיז את זה לאן שאתם רוצים, אפשר לאזור הזה, לאזור הזה. בואו נלך כאן לאזור הזה. נשים כאן את ה-M ככה.
לאחר מכן אני הולך, זה הרי נעלתי קודם, לשחרר את הנעילה. אז אני אומר פה Object ו-Unlock All. שתי הדברים האלה, אני עושה להם עכשיו מכה שמני, Transform, ופה אני אומר לו כאן Reflect, או שמכה שמני שלכם לא עובדת, לכל סיבה לא מצליחים, יש לכם פה Object Transform, גם כן את ה-Reflect, ופה ניתן לו Vertical, 90, ונגיד לכל הגרפיקה כאן Copy. מה שהוא עשה, הוא התיק לי את זה. עכשיו אני אתחיל להזיז את זה, בזהירות, ותוך כדי שאני מזיז, גם אני אלחץ על המכה של שיפט. אני אסמן לי כאן את האזור הזה, אני אגיד לו כאן למכה שמני גרופ, שיהיה פה בקבוצה. אני לא יודע אם באמת הם יושבים פה אחד על השני, אני יכול להתקרב עם הזכוכית מגדלת, לעשות כאן קוטרול Y, ובאמת לראות את הדברים, אני רואה שאני לא דייקתי פה, אז אני אסמן את הגרפיקה, ועם החצים המקלדת, אני אקח איזה נקישה אחת שמאלה, נראה לי שזה די בסדר, ועשיתי קוטרול 0 לראות הכל בחזרה, וקוטרול Y שוב. עכשיו מה שנשארנו זה לצבוע, בואו נתחיל, אני אעשה פה את כל הגרפיקה של ניתן כאן Ungroup, זה גרפיקה שהיא גם כן ניתן כאן Object Ungroup, או מכה שמני ו-Ungroup, רגע קראו ב-Ungroup. אז בואו נתחיל לצבוע, ניתן לזה נגיד צבע חום חזק, ולזה ניתן עוד צבע כזה, ולזה ניתן צבע טיפה יותר כהה. וזה אני אעשה לו את זה, זה פשוט לא מתאים, בואו נטען לו משהו שהוא יותר ידיד אותי. אז עשיתי כאן את הגרפיקה הזאת, ומה שנשאר לי זה לעבוד על הקטע של הצללות. בסופו של דבר, גרפיקה זה מניפולציה אחת גדולה. כלומר, אנחנו בעצם שמים דברים על דברים כדי שיראו בצורה הרבה יותר חיובית. בואו את זה ניקח, ניתן לו כאן צבע אחר וזהו. ככל שאתם תדעו יותר לעשות מניפולציות בתוכנה, ככה העיצובים שלכם יהיו הרבה יותר גבוהים. אני צריך להכניס כאן הצללה מתחת, אני אעשה כאן איזשהו עיגול, ואני אתן לו כאן צבע שחור, אולי אפשר לעשות גם את העיגול הזה, טיפה יותר כזה, בואו ניקח את זה, נקטין אותו אפילו, ניתן לו כאן איזשהו קטן יותר, וגם את זה נעוות אותו, ואני הולך כאן לפקודת אפקט, יש לכם כאן בלר, ואני אתן לו כאן גושן בלר, אני אעשה פה פריוויו, כדי שתוכלו לראות מה קורה, אפשר להגזים איתו כמה שאתם רק רוצים, ניתן לו נראה לי ערך כזה שהוא ידידותי, ואני אאשר את זה. המטרה שלי לשים את זה פה, אני מתח אותו אפילו טיפה, המטרה שהוא בעצם יבלוט לי מתחת לאלכסון שלי. עכשיו, אני לא יכול לקחת את זה ולהגיד לו תבוא קדימה, כי בעצם האזור הזה ייראה לי. מה שנשאר לי זה לקחת את האזור הזה, ולהפוך אותו להיות מסכה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט באים לגרפיקה, משכפלים את זה, אני אקח את זה כרגע לפה, אני יכול לעשות את זה בשיטה יותר קצרה, אבל אני רוצה שאלה שלא מבינים אילוסטרטור שידעו, ואת זה אני אשים לי פה, אני גם אקח את ההצללה ואשכפל אותה עם Alt לחוץ, וכאן. עמדתי על הגרפיקה, ועם Alt אני יכול לשכפל כמה פעמים שאני רק רוצה. אז אני מסמן את הכל ביחד, דואג שהמלבן שלי יהיה קדימה, אני עושה במכה שימני, Arrange ו-Bring to Front. לאחר מכן אני בוחר את כל הגרפיקה, מכה שימני, ואני אומר לו כאן Make Clipping Mask. מה שקרה, שיצרתי לי כאן סוג של הצללה. את כל זה אני לוקח לפה, שם אותו כאן בדיוק, ואת זה, את כל הגרפיקה הזאת, אני עושה לה פה מכה שימני, Arrange ו-Bring to Front. אז כבר קיבלנו את החלק הראשון. עדיין, אני יכול לשחק עם מה שקורה בפנים. אם אני הולך לחץ על לבן ומקליק פה בפנים, אני רואה שאני יכול לשחק בהצללה איך שאני רוצה, אני יכול בנקודה הזאת לשחק איתה ולשים אותה גם פה. אז כבר סיימנו הצללה אחת, נשארנו את האזור הזה ואת האזור הזה. אז בואו נתחיל. מה שאני עושה עכשיו, אני צריך להסתיר מאחורי זה, אז את האזור הזה אני משכפל, שם אותו שנייה אחת בצד, לוקח לי איזושהי הצללה, שוב פעם. הוא כבר למעלה, אז הכל בסדר לנו, לוקח את זה, מכה שימני, make lipid mask, קיבלנו משהו, בואו ניקח, נחזיר אותו למקום שלו, הוא ידבק לכם בצורה אוטומטית, כי בעצם פקודת הסנאפ שלנו כאן עובדת. אם זה לא נדבק לכם, בדיוק תבדקו שיש לכם פה סנאפים, snap to point. אז שוב פעם, את זה אני יכול לקחת עם החץ הלבן, ולתת לו כאן עוד קצת משיכה. לכאן, ובאמת שהכל בסדר. מה שנשאר לנו עכשיו זה עוד שתי אזורים, בעצם אזור אחד, ובואו נראה איך אנחנו משחקים איתו, ואחרי עושים שחור, ועושים עוד המון דברים יפים אחרים. שוב פעם, אני לוקח את ההצללה הזאת, שם אותה פה,
ואני רוצה להכניס כאן מתחת, אז אם נסתם את הגרפיקה הזאת, אני אשכפל, ניקח את זה לכאן, נשכפל את זה לפה, ונשים את זה כאן שישב לנו, בוחרים את הכל, מקש ימני, make clipping mask. הקליפינג מסק, מה שהוא עושה, מסכה. המטרה שלו זה להסתיר את כל מה שאני לא רוצה. ואני שם את זה פה למעלה בחזרה, בואו נשים את זה כאן בזהירות, ונראה לי שסיימנו. שוב פעם, אני יכול לקחת את האזור הזה, להרים אותו קצת למעלה, או לסירוגים, לשים אותו כאן בצד, תלוי איך שאני רוצה. עכשיו, אני עושה כאן קצת קוטרול מינוס, אני רוצה למחוק בגרפיקה את כל הסטרוקים. סטרוקים בגרפיקה זה קו מתאר, יש לנו כאן איזושהי מסגרת שאני בעצם רוצה להעיף. אז מה אני עושה? אני אעשה את זה בבת אחת, אני אבחר את כל הגרפיקה שלי, אלך פה לסטרוק, ואתן לו כאן נן. פקודת נן, מה שהיא עושה, היא בעצם מבטלת לכם את הצבע שנמצא או בפיל, או בסטרוק. אם אני אסמן את זה ואני אגיד לו כאן נן, אז לא יראו אותו. אז מה שאני עושה, אני עומד על הסטרוק ואמרתי לו כאן נן. עכשיו, מה שאני רוצה עוד לעשות, לסמן את הכל שוב פעם, ולהגיד לו כאן סטרוק ונן. אז הנה, כבר הגענו לזה, את אלה אנחנו לא רוצים. עכשיו, מה שנשאר לי, זה להרשים את הלקוח, ולהגיד לו, בוא תראה את הגרפיקה שעשיתי, אבל אנחנו לא נשלח את זה ככה, אנחנו רוצים את זה על רקע שחור, ועם איזשהו פס לבן, בוא נתקח גם את זה, נשים אותו פה שיותר יפה ולא יזלוט לנו. עכשיו, אני עושה ריבוע גדול לכל אורך הגרפיקה, ואני אתן לריבוע הזה בעצם צבע שחור, אם הוא לא מופיע לכם פה, אתם בוחרים מהסוואצ'ס, ואת כל זה, את הגרפיקה של הריבוע השחור, אני יכול דרך Object Arrange Send to Back, או מקש ימני, Arrange ו-Send to Back. כבר קיבלנו כאן איזשהו משהו. מה שנשאר לי עכשיו באמת זה לקחת לי איזשהו עיגול, לא משנה מה, נסבר את זה ככה, ניתן לו לבן, ואת זה אני רוצה להפוך להצללה. אז איך אני עושה את זה? שוב פעם, כמו הפקודה של מקודם, אפקט, יש לכם כאן את הבלר, יש לכם כאן את הגושן בלר, אני נכנס, אני אתן לו את זה, אתן לו אפילו כלום טיפה פחות ככה, ואנחנו לא מרוצים, כן מרוצים, אנחנו רוצים לשחק איתו. מה שאני יכול לעשות באמת עם החץ הלבן, לבוא לנקודה, להקליק עליה פעם אחת, ופשוט לסמן את זה. לסמן את זה מפה, שלא יתעצבן עלינו, נרים את זה קצת לפה, ככה ניתן לו איזשהו עיוות, ואת כל האזור הזה, כשהוא בחור לי עם החץ השחור, אני אלך כאן לאופסיטי שלכם, ופשוט תמשכו את זה כלפי מטה. במידה, ואתם לא רואים את האופסיטי שלכם, הוא יכול להיות גם בחלון כאן, בטרנספרנסי, ווינדוס, נכנסתי לווינדוס, בטרנספרנסי, וכאן בעצם אתם יכולים גם כן להוריד אופסיטי לגרפיקה. עוד דוגמה, אני רואה כאן שהשחור כאן מאוד מאוד חזק לי, וגם השחור כאן, אני יכול לעמוד עליהם עם החץ הלבן, על הצללה, וגם אותה להוריד קצת שלא תבלוט לי. גם את זה, מקליק פה בפנים, בא לאופסיטי, אני על החץ הלבן, אתה מוריד אפילו עוד טיפה, וזה בעצם מה שרציתי לקבל. עכשיו, יש לכם באמת אין ספור טיפים, טריקים, גם באתר שלנו, יש לכם אין ספור קטגוריות להסתכל, כנסו לאתר, יש לכם בטח קישור מתחת לסרטון, בקרו אותנו ותתקשרו לבררו לכם, יועץ הלימודים שלנו, לימודים אחד על אחד בצורה פרטית ואישית, אחד על אחד שהמורה מחובר עליכם למחשב ולימודי תעודה. מקווה מאוד שנצא מהסרטון שלנו, נראה אתכם בקרוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד מהבית, סטודנטים ללימודי תעודה של מעצבים גרפיים, פוטושופ, אילוסטרטור, כל התוכנות גרפיות. הלימודים מתבצעים מורים פרטיים אחד על אחד בשעות ובזמנים שנוחים לסטודנטים. אתם מוזמנים לחפש אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי לימודים או מתחת הסרטון הזה בטוח ששמתי איזשהו קישור. אז בואו נתחיל. מה שאני בעצם רוצה לדבר היום זה קצת על אפקט של השתקפות מראה שהוא מאוד מרשים והרבה אנשים כל הזמן שואלים אותי איך עושים את זה. אז בואו נתחיל. יש לי פה תמונה שהבאתי, הסרטון הזה מתאים יותר למתחילים מתקדמים מינוס. פתחתי מסמך, הכנסתי תמונה, ורשמתי פה קצת טקסט שתראו את הפרסומת שלנו, ופתחתי שכבת שחור מתחת שאני גם אותה אנעל, ויש לי פה תמונה. כדי להקטין אותה או להגדיל אותה,
אתם הולכים כאן לאדיט ב-Free Transform או עושים Ctrl ו-T. לאחר מכן, אני כבר אעשה Ctrl ו-T, אני אקטין את התמונה ואני אצרף את מקש השיפט באמת שהיא לא תיפגע לי בפרספקטיבה שלה ובכלל שלא תהיה לי מעוותת. ולאחר מכן אני מאשר, אני חוזר, Edit, Free Transform, זה המקום שאנחנו יכולים להגדיל או להקטין. מה שאנחנו בעצם רוצים עכשיו זה לשכפל את התמונה, אני אקטין אותה אפילו עוד קצת, שיהיה לי מקום, ואני שם אותה נגיד כאן. לאחר מכן אני אשכפל אותה עם הקש ה-Alt, ואמשוך את התמונה למטה, היא תדבק לכם ישירות לאזור הזה, ואני רוצה בעצם להפוך אותה ולעשות איזשהו סיגנון של מראה, ניקח את כל האזור הזה, נשים אותו פה למעלה. לוקח את התמונה הזאת בלבד, או שאני בוחר את השכבה שלה. ואני הולך כאן ל-Edit, Transform, ופה אני אומר לי Flip Vertical. הוא בעצם הפך לי אותה. עכשיו, האזור הזה בעצם אני רוצה לחתוך אותו קצת, או לעשות לו איזשהו שקף חמוד, אבל לפני כן בואו נראה את השקף הבסיסי. אני עומד על השכבה שלי, וכאן בחלון השכבות אני בא ל-Opacity, ואני מוריד אותו. אם אתם בעצם לא מוצאים את חלון השכבות שלכם, או שאתם כבר לא מכירים את הפוטושופ, אם הוא לא מופיע לכם פה בצד, אתם הולכים כאן ל-Windows ו-Layers, או הקיצור שלו F7. המעבר שלי בין התמונות ואת השכפול של התמונה עשיתי כשהייתי על מקש ה-Move, ושכפלתי את התמונה כשלחצתי Alt ומשכתי. תוכלו לשכפל את זה לכל מקום שאתם רק רוצים. וגם פה אני יכול לבוא לחלון השכבות, ולהוריד לו כאן את השכבה. רק שתוכלו לראות את המצב של השקופיות, אבל אנחנו נחזור לאפקט הזה עוד מעט. יש לכם גם כאן עין שמסתירה, מדליקה. וזהו. עכשיו, מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני אבוא לפה, אעשה לי כאן איזשהו, נגיד, ריבוע, אבל אני צריך לדעת שאני על השכבה הנכונה בעצם. אם אני לחוץ על השכבה הזאת, היא בעצם השכבה העליונה, אז שום דבר לא יקרה, כי אני נמצא עליה. מה שאני אעשה, אני אעבור לשכבה העליונה ששכפלתי, ויש לכם פה עין, אתם תמיד יכולים לראות על איזה שכבה אתם בעצם נמצאים. אז בחרתי לריבוע בחירה שעשיתי אותו מפה, ואני אלך לפקודת פדר כדי באמת לרכך את זה קצת וליצור את ההשתקפות. אני הולך לסלקט, מודיפיי, ופה אני אומר לו פדר או הקיצור שלו שיפט F6 לחובבי קיצורים, ואני חושב שניתן לו פה אולי איזה 55. לאחר מכן שיצרתי את הפדר ואת הבחירה שלי אני יכול לעשות דליט במקלדת, ובעצם יצרתי את החיתוך. אפשר באמת לעשות עוד דליט ועוד דליט כמה שאתם רוצים, אז הוא חותך לכם עוד. אני אעשה התקרבות של קוטרול פלוס, רק כדי שתוכלו לראות בעצם מה קרה פה. הוא חתך לנו את זה, ואז אנחנו רואים את ההשתקפות הזאת. כמובן שאתם יכולים לאבות לכם את האטימות, לתת לכם אופסיטי טיפה יותר גדול, או לסירוגין, להוריד לו עוד ועוד ועוד. אני לא מסתפק בזה. ואני רוצה בעצם ליצור שקף נוסף, אני אלחץ פה על כלי היד או קוטרול 0, דאבל קליק, ואני קיבלתי את הדבר הזה. אני אבחר פה עם קוטרול כדי לסמן שתי השכבות ואני ארים את זה ויזיז את זה לפה. עכשיו אני רוצה את השכבה הזאת גם כן בעצם לעשות לאיזושהי השתקפות ומשהו נחמד. שוב פעם אני אקח אותה ואני אשכפל אותה עם Alt, אשים אותה ממש באזור הזה, ו... אפשר לעשות לה כבר את ההשתקפות עכשיו, אבל אני אומר בוא קודם כל נעשה את הטרנספורמציה שאני בעצם רוצה. אני אלך ל-Edit, Transform, פה יש לכם Flip Horizontal, הוא בעצם ייתן לכם את המראה לכיוון השני. לאחר מכן אני אלך ל-Edit, Transform, ופה מה שאני אעשה לו זה Distort. מה שהוא יעשה לי כאן, הוא יאפשר לי לעוות את התמונה לכל צורה שאני רק רוצה. אני אקח אותה קצת לפה. ואת זה אני אקח קצת לפה, וגם את זה קצת אני אקח לפה, ממש בצורה כזאת חמודה. כאילו את זה אני טיפה יישר אותו, אפשר ממש ליישר את זה עם הסרגלים, ואני אתן לו כאן Enter. לאחר מכן אני אבוא לפה ל-Opacity, חבר שלנו, ואני אוריד לו את ההשתקפות גם כן, קצת, וילך עכשיו לכלי הריבוע או עיגול, נבחר את האזור שאנחנו לא רוצים, שזה בעצם האזור הזה. אפשר גם במקש ימני להגיד לו כאן פדר, ואני אתן לו פה פדר אפילו טיפה יותר גדול, ניתן לו של פדר של 85, שהחיתוך יהיה ממש ממש עדין יותר, ואני אלחץ דליט. דליט אחד באמת מספיק לי, וזה בעצם מה שאני רציתי שתראו. כלומר, אתם יכולים לעשות גם את זה וגם את זה, או רק את זה, או רק את זה. את שניהם לא ממש כדאי לעשות. אז זה בעצם מה שקיבלתי.
אני יכול לעשות עם זה גם אפקטים נוספים של טקסט, לעשות איזה מסגרות, אפשר לעשות מיליון ואחד אלף דברים. אתם מוזמנים לקטר שלנו של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין מהבית אחד על אחד, לראות עוד סרטונים ועוד טיפים ולקבל רעיונות, או לסירוגין להזמין לכם קורס אונליין אחד על אחד על לימודי תעודה של מעצבים גרפיים או רק פוטושופ. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור, לימודים אונליין מהבית אחד על אחד. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד את כל מקצועות העיצוב גרפי, לימודי תעודה, מעצבים גרפיים, בניית אתרים, תקשורת חזותית. מה שאנחנו ללמוד אתכם היום זה איך לעשות עיגול תלת ממדי כמו סוג של כדור. אז בואו נתחיל. אני עושה כאן עיגול ואני הולך לבחור כאן את הדיפולט של התוכנה של שחור ולבן. לאחר מכן אני רוצה בעצם למחוק אך ורק חצי מהעיגול, אני אלך לחץ הלבן ויסמן את הנקודה הזאת שהיא בעצם תהיה מסומנת, ולאחר מכן אני אלחץ דליט במקלדת שלי. פה בעצם מתחיל כל הסיפור של הגרפיקה התלת ממדית. אני בעצם לא רוצה שיהיה לי כאן פיל לבן, לכן אני אגיד לו כאן בחלון הסוואצ'ס שלי, שאתם יכולים להביא אותו מהווינדוז, יש לכם כאן חלון של סוואצ'ס, אז אנחנו יכולים לסגור. אם אתם לא רואים אותו בצד ימין, תלכו לווינדוס ויש לכם פה כל מיני חלונות, אחד מהם זה הסוואצ'ס. ופה בעצם אני רוצה להגיד לו שיהיה בגרפיקה הפנימית שלי בעצם חלולה, בלי כלום. לאחר מכן אני רוצה את הקו המתאר שלו שבעצם יהיה בצבע נגיד אדום או ורוד או לא משנה מה. אני אלך כאן לסטרוק, ידאג שהוא למעלה, ופה בעצם אני אתן לו גרפיקה אדומה. לאחר מכן אני אלך לפקודת אפקט, תלת 3D או שתלת ממד, ופה אני אגיד לו כאן ריבלב. עצם העובדה שאתם נכנסים לחלון הזה אוטומטית, תלחצו כאן פריוויו, משהו בעצם יקרה. אנחנו בעצם רואים שבעצם הוא יצר לנו כאן מעטפת של 360 מעלות על עצמו. כל הגרפיקה נעל כאן על 360, אתם עדיין יכולים לשחק עם הכדור איך שאתם רוצים, ויש לכם כאן אפשרות להגיד לו איך אתם בעצם רוצים לראות את זה, אם זה בעצם בצורה הזאת או אך ורק קווי מתאר. אנחנו נלך כאן לפלסטיק, שיתנו בעצם גם את ההצללה שלו. זה באופן כללי הגרפיקה. אנחנו יכולים לעשות קוטרול מינוס ולראות שהכנסתי לכאן תמונות קודם. את התמונות אני הכנסתי לתוך חלון הסימבולס שלי, פשוט על ידי גרירה, תקחו את התמונות, אני אעשה כאן קוטרול מינוס, על ידי גרירה אני יכול בעצם לקחת את התמונה ולגרור אותה לבפנים. ורק תגידו לו אוקיי והתמונה כבר תהיה לכם בפנים. עכשיו אני בעצם רוצה ליצור מעטפת של התמונה שתתלבש לכם בדיוק לכדור שלכם שיצרתם. לכן עליי להפעיל את חלון ה-Appearance, יש לכם כאן Windows, פה נלך ל-Appearance, וכאן אנחנו נוכל לראות את כל האפקטים שבעצם האלמנט שלי צבר במהלך העבודה הגרפית. אני אסמן את האלמנט ואנחנו נראה שיש לו כאן צבע, יש לו כאן את ה-3D Revolve שעשינו קודם. כמובן שאתם יכולים לבוא גם לשכפל את הכדור שלכם עם Alt ולהחליף לו את הצבע על ידי לחיצה על הסטרוק העליון, ולתת לו כאן צבע צהוב או ירוק או כל מה שאתם רק רוצים. אז יש לי פה את הגרפיקה הזאת וגם את הגרפיקה הזאת, את השכפול ביצעתי עם כפתור ה-Alt. עכשיו אני רוצה להכניס לכאן את התמונה. נלחץ פעם אחת על 3D Revolve ואני רואה שהוא חוזר למצב הראשוני שלו. אני נלחץ על Preview כדי שיעזור לי באמת לראות איפה אני נמצא. בקטגוריה הזאת יש לכם פה את פרספקטיבה שאתם יכולים בעצם לשחק איתה איך שאתם רוצים שהכדור יישב לכם, או להוריד אותה, לשחק בתזוזה שלו. כאן נלך לפקודת Map Art, ופה בעצם אני רואה שהוא מחולק לכי שתי קטגוריות, 1 ו-2. אני אלך לקטגוריה הראשונית ואני מבקש את התמונה שלי, ואז פה אתם יכולים עדיין לשחק עם התמונה איך שאתם רוצים שהיא תישב לכם, או לסירוגין נגיד לו כאן Scale to Fit, אז הוא יתאים את עצמו בתור מעטפת. ואני אגיד לחלון כאן אוקיי, ושוב פעם אוקיי. אני רוצה לראות כמה צדדים של התמונה ולאו דווקא צד אחד, לכן אני אלחץ כשאני אלך לצד השחור את מקש ה-Alt וישכפל אותו, ושוב פעם אקליק פעם אחת על ה-3D Revolve, וכאן אני אלחץ לו שוב פעם Preview, ואני אבקש לראות את החלק התחתון של הכדור שלי על ידי תזוזה פה. יכולים לבוא לפה, יכולים גם לסובב אותו, קצת לראות אותו במקום אחר. אתם לא תוכלו לסובב אותו עם כלי החץ השחור, אבל אתם תוכלו עדיין לסובב אותו ולראות פה את כל הצדדים של הגרפיקה. ופה אני אגיד לו כאן אוקיי. אותו דבר אני יכול ליצור פרופילים של אלמנטים. אני חוזר בפקודת הריבל ואנחנו יוצאים אך ורק מחצית מאלמנט, כי הוא בעצם משלים לנו את כל האלמנט שלנו. אני אבוא לפה ואני אצר כאן איזשהו פרופיל של חצי בקבוק בערך, בואו נתחיל לעשות את זה. פה אני אתן לו גם את זה, ואני אתן לו כאן איזשהו דבר כזה, פלוס מינוס. ואני אלך לחצי שחור לקליק בחוץ, אבחר את כל הגרפיקה שלי מחדש, ואני אלך לפקודת אפקט, 3D, ואני אגיד לו כאן ריבלב.
אוטומטית מה שאני רואה כאן שנלחץ על הפריווי שהוא בעצם יצר לי כאן את כל המעטפת. אני אגיד לו כאן אוקיי ואני רוצה בעצם להמשיך לעבוד עליו פה בגרפיקה. קודם כל אתם יכולים לעבוד עליו אם אתם יכולים לכלי הנקודות שלכם, אני יכול לבוא לפה ובעצם לעגל לי פה את הפינות אם אני רוצה, וכמה שאני רוצה, גם את האזור הזה אני יכול לעגל, פלוס אתם יכולים עדיין לעוות את הנקודות שלכם על ידי משיכה וגרירה לכל מקום שאתם רק רוצים. כלומר התוצאה היא לא סופית, הכל פה בעצם ניתן עדיין לשינוי. ניקח את כל הנקודות האלה, נמשך אותם לפה רק כדי להרשים אתכם קצת, ומה שאני בעצם רוצה, אני רוצה להלביש כאן את התמונה שהיא תתלבש לכם פה בצורה מסוימת. אז שוב פעם, נלך לחלון האפירנס שאתה הבאתי מהווינדוס, אני קליק פעם אחת על ה-3D Real Valve, אני אגיד לו כאן Preview, ואז נוכל לראות במאפ ארט שעכשיו יש הרבה יותר משתי צורות. פה באמת החלון הזה אף פעם לא ייתן לכם את כל הפרמטרים המדויקים, אתם צריכים רק לנחש כל פעם על ידי שאתם לוחצים כאן לראות איפה שהוא מראה לכם את הגרפיקה, איפה היא נמצאת. אני עובר כל פעם מחדש ואני רואה איפה הגרפיקה שהיא נמצאת. אני יכול לראות את האדום הזה שבעצם רודף אחריי. אני אקליק עוד פעם, אקליק לו עוד שוב, שוב, שוב. עכשיו אני נמצא במעטפת החיצונית שלי. אלך שוב פעם לסימבול ואכנס את התמונה שמקודם הכנסתי. ואנחנו נחכה שנייה שהוא יקבל את זה. אחרי שהוא קיבל את זה עדיין אני יכול להגדיל אותו, או שאני אגיד לו כאן scale to fit, ואז הוא יתאים את עצמו בצורה אוטומטית. אני יכול להמשיך הלאה, הלאה עוד, לבוא לאזור הזה, מקווה מאוד שאני באזור הנכון עכשיו, נגיד לו כאן, נחכה שנייה שהוא יקבל את זה, ושוב פעם scale to fit, הוא יתאים לי אותו. אני אגיד לו כאן אוקיי, ואני אגיד לו שוב פעם אוקיי, וגם את זה אני יכול בעצם לקחת ולשכפל לי אותו, ולסובב אותו, ולעוד גרפיקה בעצם אחרת. אני אגיד לו כאן שוב פעם את האפקטים, את 3D, אני אעשה כאן בעיות, עליי ללכת לחלון האפירנס, נגיד לו כאן 3D Revolve, Preview, ואני אלך שוב פעם למקום הזה שאני יכול בעצם לסובב אותו קצת, ואנחנו יכולים לראות גם את החלק החיצוני של התמונה על ידי סיבוב באזור הזה. כמובן תעבדו לאט כי המחשב באמת צריך את כל הכוח שלו. בזמן שאתם עובדים על תלת ממד, מאוד מאוד מומלץ לא לעבוד עם חלונות של אינטרנט פתוחים או תוכנות אחרות לסירוגין, בגלל שהוא לוקח את כל הכוח של המחשב שלכם. בסוף אני אגיד לו כאן אוקיי, וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם. עכשיו אנחנו נעשה משהו אחר, את כל הדברים האלה אני אמחק, ואני אראה לכם עוד משהו קטן שאני רוצה בעצם להראות לכם. הכדור הזה שיצרתי, כמו שאמרתי, הוא בעצם מאפשר לכם לשנות את הצבעים שלו. אני אבוא לכאן ואני אתן לו כאן צבע אחר, ואתן לו את זה, זה נראה לי אחלה, ואני אקטין אותו קצת כמה שאני יכול שיהיה קטן, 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 כאילו עוד קצת קטן, ואת כולו אני אקח ואשכפל אותו כמה פעמים, אני אעשה לו קצת קוטרול פלוס כדי שזה שנוכל באמת לשכפל אותו, אני לוחץ על ומשכפל אותו כמה פעמים, לפעמים לוקח לו קצת זמן, כמו שאתם רואים אצלי הוא לא עובד ממש מהר, בגלל שזה עדיין תלת ממד. ואני לוקח את שלושת הנקודות האלה ואני אזרוק אותם כמו שהם לתוך חלון הסוואצ'ס שלי. פה אני אעשה לו כאן קוטרול 0, אני אזרוק את זה, שים אותו מעבר לקובץ, נפתח כאן איזשהו עיגול, ופה נוכל לראות שעצם העובדה שאני אבחר כאן בפיל ואני אתן לו את האזור הזה, את הצבע הוא ימלא לכם את זה, או לסירוגין אם אתם רוצים נגיד למלות את זה בתוך תיבת טקסט, אני אקליק פה, אני ארשום כאן חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי. עכשיו אני אמלא את כל האותיות שבעצם יצרתי בפאטרן הזה שהכנסתי קודם של תלת ממד, אני אקח את כל זה, אשים אותו כאן, ובמקום לבחור כאן בצבע, מה שאני אעשה אני בעצם אבחר כאן בפאטרן שיצרתי. כמובן שאנחנו יכולים עדיין לשלוט בכל מה שקורה בפנים על ידי פקודת טרנספורם, ואם אני אגיד לו כאן סקייל אני אוכל בעצם לבטל את הטרנספורמציה לאובייקט, ופה אני אוריד לו כאן את כל האופציה של כמה יוכיל בפנים, שיהיה ממש ממש קטן. אנחנו הולכים לראות שאנחנו בעצם נתנו לו פה אין ספור כדורים קטנים בפנים. אני יכול לבוא לאזור הזה שוב פעם, לתת לו איזשהו קו מתאר חמוד, ואני אגדיל את זה רק כדי שתוכלו לראות מה בעצם יצרתי בפנים. אז זהו, אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר של סולו לימודי אילוסטרטור או סולו עיצוב גרפי. יש לכם בטח קישור מתחת לסרטון, חפשו אותנו באתר או בגוגל או איפה שאתם רק רוצים, ותצפו באין ספור טיפים סרטונים, והכי חשוב ליהנות ממה שאתם עושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון של להתראות, ביי ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד, עם מורים שמחוברים לתוכנת הפוטושופ שלכם או
כל תוכנה אחרת, ומלמדים אתכם צעד אחר צעד איך לעצב בתוכנות הגרפיות. אנחנו בית ספר ללימודי תעודה של מעצבים גרפים, גרפיקאים או לימודי תוכנה בלבד. מה שאני יכול להראות לכם היום זה איך לעשות את האפקט הזה, שיש לנו כאן תמונה, זה נעשה בתוכנת הפוטושופ, אני כאן על פוטושופ, יש לנו כאן תמונה והמטרה שלנו זה לתת כאן עומק וקצת הבלטה כדי לתת חיים לגרפיקה. כמובן שאפשר להשתמש בזה לאלבומים דיגיטליים או לייצור, אפשר לשים פה טקסט ועוד הרבה הרבה דברים אחרים. הסרטון מתאים לאנשים שקצת יודעים פוטושופ, אז בואו נתחיל. מה שיש לי כאן זה חומר גלם שנקרא תמונה, הכנסתי כאן תמונה והגדלתי את התמונה שלי לכל הדף. אני אמחק פה את כל מה שאני צריך כדי להדגים לכם. את שכבת התמונה שנקראת כרגע ל-R4, אני אבוא לפה ואני אקליק עליה דאבל קליק, אני אקרא לה פה 1. את ל-R מספר 1 אני אקח ואזרוק את זה על יצירת שכבה חדשה, שזה בעצם האייקון השני מצד ימין שלכם. קיבלנו פה שני שכבות אחת על השנייה. אני אקרא לשכבה השנייה 2. את layer 1 אני אסגור כרגע, יש לי פה עין שאני יכול פה לסגור את העין שלה, אבל בעצם לא רואים את התמונה. עכשיו יש לי פה רק את השכבה הזאת, אני אעשה קצת קוטרול מינוס כדי להתרחק, ואני הולך לבצע שני חיסורים. חיסור ראשון אני יוצר כאן, אני אלחץ דלית במקלדת, את הכלי הזה אני לקחתי מפה, מהאייקון מספר 2 מלמעלה, יש לכם פה גם ריבוע, עיגול, זה לא משנה מה אתם עושים. ואני אעשה פה איזשהו עוד חיתוך, גם באזור הזה, ואני אעשה כאן דליט. לאחר שחתכתי את שני האזורים, אני רוצה להחזיר את הבחירה לשכבה הזאת, כי אני רוצה להשתמש ויצור כאן מניפולציה של הצללה. אני בא אל ה-R2 ולא באזור הזה, באזור הזה, איפה שאתם רואים פה את התוכן של השכבה, אני אלחץ קוטרול ואני אקליק. לאחר שלחצתי קוטרול והקלקתי, אני אעשה מכה שימני, ונבחר פדר. אם אין לכם איזה מכה שימני, אתם יכולים ללכת לסלקט, מודיפיי ופדר, או הקיצור שלו שיפט ו-F6. אני אתן פה 85, אפשר לתת פה 90, 100, 120, זה לא משנה, אתם תוכלו לעשות האפקט הזה איך שאתם רק רוצים. לאחר מכן אני פותח שכבה חדשה, ולשכבה החדשה אני קורא הצללה. פה אני אבצע מילוי, אני יכול ללכת ל-Edit Fill, יש מילון דרכים לצבוע, אני עושה את זה ברמה של אנשים שצטודים פוטושופ, יש לכם פה שחור, כל מיני צבעים, אנחנו נגיד לו כאן בלאק, ואני אגיד לו אוקיי. אז מה שקרה, השחור חיסה לי את התמונה, אני אעשה פה פקודת Select ו-Deselect כדי לבצל את הבחירה, ואת Layer 2 אני ארים פה מעל הכל, שים אותו פה למעלה. אני עושה קוטרול 0 כדי להתקרב קצת, ואנחנו כבר קיבלנו חלק מהגרפיקה מהתרגיל שלנו. זה לא אמור לקחת לכם יותר משלוש דקות. כל מה שנשאר לי כדי באמת ליצור את ההבלטה זה להחזיר את הלייר שאני מקודם סגרתי. יש לנו כאן בלייר 1, להחזיר לו כאן את העין, ואנחנו יכולים לראות שקיבלנו את זה. במידה ואנחנו רוצים לחזק את ההצללה שלי, לעשות את זה שיותר שחור, כל מה שאני אעשה, אני אלך להצללה, ויזרוק אותו, יגרור אותו, לאייקון מספר 2 מצד ימין למטה, בחלון ה-Layers. אפשר אפילו לזרוק אותו עוד ועוד ועוד. מה שקורה בעצם, אני יוצר כאן שכפול של שכבה על שכבה. אפשר להגיע לזה גם בריבועים, בעיגולים, בעוד המון המון דברים אחרים. בואו נעשה גם משהו אחר, נזרוק את כל זה לפח, אם אנחנו כבר כאן. יזרוק גם את זה, יזרוק גם את זה, גם את ה-Layer הזה. בפעם אנחנו נעשה סגנון אחר. ניקח את Layer 1, שוב פעם נגרור אותו על יצירת שכבה חדשה, את ה-Layer 1 אני אזרוק, יחליט את העין שלו יותר נכון, אני אקרא לזה 2, והפעם אני אעשה כאן חיתוכים עם ריבועים. אני אבוא לפה, אני אחתוך כאן, אעשה כאן קוטרול מינוס שאני אוכל לראות איפה אני חותך, אני אבוא לפה, אני אחתוך גם פה, ואני אעשה פה עוד שני חיתוכים, קטנטנים ככה, של הטעם. שוב פעם, אני בא אל R2, לוחץ קוטרול במקלדת שלי, ומקליק פעם אחת. לאחר מכן פותח שכבה חדשה, מכה שימני פדר, ניתן לו הפעם 90, מכה שימני פיל, ניתן לו שחור, כמו מה שעשינו קודם, ואת כל זה אני אזרוק אותו מתחת אל R2, שוב פעם יעלה את העין של R1, קיבלנו את זה,
לאחר מכן נעשה לו כאן קוטרול 0 שנוכל לראות את הגרפיקה, ונתחיל בשכפולים. אם אנחנו מרוצים מהסגנון הזה של ההצללה, אפשר להשאיר את זה ככה, אם לא, פשוט לשכפל אותו כמה פעמים, אנחנו מקבלים את זה. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים לצפות באתר שלנו, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, לראות איך אתם יכולים ללמוד את תחום העיצוב גרפי, גרפיקה ומחשבת עם מורים פרטיים אונליין, אחד על אחד ללימודי תעודה, תחום העיצוב אלבומים דיגיטליים, לימודים של מעצבים גרפיים ועוד. עד אז אתם מוזמנים לצפות באין ספור סרטונים שהכנו באתר, שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד, אנחנו בית ספר למקצועות העיצוב גרפי שמלמדים אתכם אחד על אחד בצורה פרטית ואישית, עם מורה שמחובר למחשב שלכם ולמד אתכם צעד אחר צעד, איך לעבוד על התוכנות העיצוב גרפי ובכלל איך לעצב ולחשוב כמעצב גרפי. מה שאני הולך לעשות כאן היום בסרטון הזה זה להראות לכם איך אני עשיתי את המסגרת הזאת, כאן בפוטושופ בצורה פשוטה, התרגיל הוא מאוד קל, כלומר מי שיש לו קצת רקע בשכבות יכול להבין בהחלט מה קורה בתוכנה הזאת. מה שעשיתי כאן זה השתמשתי בתמונה ובחלקים מהתמונה כדי ליצור את המסגרת, כמובן שאתם יכולים לקחת את הצורה שאני עשיתי ולתרגם לכם את זה לעשרות של דוגמאות אחרות. אז בואו נתחיל, אני אזרוק כאן את כל מה שעשיתי, אני אזרוק את זה כאן לפח ונתחיל מאפס, זרקתי יותר מלא דברים, את זה אני אקח לכאן, אני אשים את זה פה בפח, וגם את זה אני אקח ואשים את זה כאן בפח. אז מה בעצם קורה לנו? ניקח את לייר 3 ואני אשכפל אותו על עצמו, אני לוקח אותו וגורר אותו על יצירת שכבה חדשה. מה שיצרתי כאן זה תמונה על תמונה, יש לי כאן תמונה אחת, סגרתי את העין, יש לכם פה את התמונה הזאת, יכול לסגור אותה ודק את זאת. עכשיו, אני פותח לשכבה חדשה, ואני עושה לי כאן מסגרת, באורך התמונה פלוס מינוס, אפשר לסדר את זה עוד ככה ממש יפה, לפי עין, או לעשות לכם מסגרת ממש נחמדה. אני אעשה כאן מכה שימני שהשכבה ליר 4 שלי דולקת, אני אעשה פה מכה שימני ואני אתן כאן את פקודת הסטרוק, אם אין לכם את זה, אז אתם יכולים ללכת גם לאדיט, יש לכם כאן סטרוק, מכה שימני סטרוק, ניתן לו את זה, ניתן לו אפילו קצת יותר, ניתן לו אולי 65. קיבלתי את זה, לאחר מכן אני לוקח את ליר 3 קופי, שם אותו מעל, נסגור כאן את העין של לר 3, אעשה לו כאן מכה שימני ואני אגיד לו כאן Create Clipping Mask. מה שקרה, הוא נכנס לי לתוך המסגרת שלי. אני חוזר על הפעולה הזאת שוב פעם, היה לי פה את לר 3, היה לי פה את המסגרת ששמתי את זה מתחת לתמונה, והיה את השכבה שסגרתי לה את העין. נעשה פה מכה שימני ואני אומר לו כאן Create Clipping Mask. מה שקרה, קיבלנו איזשהו סוג של מסגרת. אני למסגרת הזאת יכול להוסיף כל מיני אפקטים, בואו נלך ונוסיף את האפקט הבא, נגיד רוק שדו, בכל מיני שכבות יש לכם פה FX קטן למטה, אפשר לעשות את ההצלרה הזאת מהרבה הרבה מקומות אחרים, נגיד לו כאן דרופ שדו, אני יכול לבוא לכאן ולשחק עם הסגנון שלי, אנחנו יכולים לראות שכבר משהו כאן קורה לו בפנים, ואם אנחנו לא רוצים להשתמש בזה, אני יכול להחזיר את הבחירה של זה ולעשות לי עוד אפקט, בואו ניתן לו כאן עוד איזשהו דרופ שדו קטן, כבר קיבלנו כאן איזשהו משהו, ואני יכול לשחק פה עם הדיסטנס שלי, אפשר לתת לו יותר סייז, מאוד מאוד חשוב שאנחנו עושים את ההצללה, לעשות את ההצללה למסגרת, אני יכול לקרוא לזה מסגרת. ולאחר מכן, מה שנשאר לי לעשות זה לבוא ל-R3, מה שהסתרתי קודם, ולהחזיר לו את העין. בואו נעשה את זה עוד פעם, הפעם מסגרת אחרת. אני אקח את לר 3 ואני אשכפל אותו על עצמו שוב, אני אשים אותו הכי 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 למעלה, ונסגור את העין של זה גם. אני אעשה מסגרת קצת אחרת, ניקח מפה עד נגיד לפה. פה, שוב פעם בשכבה חדשה, ניתן מכה שמני סטרוק, ניתן לו משהו קטלני, ועדיין נשאר על 65. שוב פעם אני לוקח את השכבה הזאת, שם מעל, עושה פה מכה שימני, כן, קריאת קליפין מסק, זה מה שקיבלתי, בלר 4, FX, דרופ שדו, קיבלנו איזשהו משהו קטן, אפשר להוסיף לו גם בבל אם אנחנו רוצים, אני לא משתמש בזה, אבל בקטנה, ואז מה שנשאר לי זה להעלות שוב פעם את הלר 3,
שאני הסתרתי קודם. כמובן שאתם מסגרת זאת, אתם יכולים לקחת את כל מקום, יכולים לעשות את זה בצורות שונות, בגדלים שונים. מה שאני יכול להראות לכם עכשיו זה עוד דוגמה לכל הסיפור הזה, אבל הפעם עם חיתוך. אני אקח את זה, אני אזרוק את זה לפח, וגם את כל השכבות שלי נשים את זה בפח, אעשה עוד משהו מגניב בשיטה אחרת. שוב פעם לוקחים את לר שלוש, פעם לא משכפלים ולא עושים שום דבר. אני לוקח את האזור הזה, כמו שהוא, ואני עושה לו כאן מכה שמני לר ויה קופי. מה שהוא עשה, הוא לקח לי את כל התוכן שסימנתי, והעתיק לי אותו לשכבה חדשה. מה שאני אעשה כאן עכשיו, אני אבוא לפה, אני אחזיר בחירה, אני לוחץ קוטרול במקלדת, ובאזור הזה של השכבה, אני פשוט מקליק. מה שהוא יצר לי, זה בחירה מחודשת. אני אפתח שכבה חדשה, אני אעשה פה מכה שימני פדר, אתן לו פדר אולי של 65 גם טוב, ואני אתן פה מכה שימני פיל, אני אצבע את האזור שלי בצבע שחור, נגיד לו אוקיי, ייקח את לר 5 ויזרוק אותו מתחת ללר 4, יעשה פה את פקודת סלקט ודיסלקט, ויעלה לי פה את לר 3. מה שקיבלנו פה זה סגנון של הבלטה מהתמונה, והמסגרת. במידה אתם רוצים לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של הסולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין, חפשו אותנו בגוגל, תראו אין ספור טיפים, טריקים, וכמובן אם אתם רוצים ללמוד מהבית אחד על אחד, אתם מוזמנים ליצור אותם קשר עוד היום. שיהיה לכם שבוע טוב, צפייה נעימה, והמון אהבה למקצוע.